לפני כל אלה אנחנו פותחים המצב הנפיץ בין טורקיה לבין ישראל, יוון וקפריסין. על רקע ההסכם בין טורקיה לבין לוב בעניין השליטה במזרח הים התיכון, תראו את התמונות האלה. נשיא טורקיה ארדואן מגיע לביקור פתע בטוניסיה, שכנתה של לוב, ומשחרר שם הצהרות לוחמניות. אנחנו רוצים להבין מה האינטרס של ארדואן במהלך הזה, איך זה עלול להשפיע עלינו, ועד כמה גדול החשש לגלישה לעימות צבאי בין ישראל לטורקיה. בעניין הזה אנחנו איתך. דוקטור חי איתן כהן, יאנה רוז'ק, מומחה לטורקיה, מרכז דיאנה ומכון, ירושלים לאסטרטגיה וביטחון. ערב שלום. טוב, ערב טוב. טוב. ערב טוב. אתה יודע מה, בוא נראה מפה, את המפה של הסיפור הזה, זה אולי יבהיר את, ה... את העניין הזה. בהכרה. אנחנו נראה את המפה, אה, ותסביר לי מה בעצם הסיפור. הקו הצהוב זה קו צינור הגז השאפתני mm -hmm. שישראל רוצה לבנות, בשיתוף עם קפריסין אה, ויוון, מכאן ועד, בסופו של דבר, יוון ואיטליה. אוקיי, okay, אז... והשטח אה... האדום הזה... זה ההסכם החדש בין אה, טורקיה ללוב, נכון. שאומר שזה מים בלעדיים. נכון. מה זה אומר? מה ההסכם הזה אומר? כשאתה כל... אומר מים בלעדיים, אני רוצה להחזיר אותך לימי אימפריה עות'מאנית. כשאני גדלתי בטורקיה, לימדו אותנו שים התיכון זה אגם טורקי. וואלה. ו... כן, אגם טורקי, מארה נוסטרום נוסח עות'מאני, אוקיי? ואז בסופו של דבר, נכון להיום, כשאנחנו מסתכלים על המפה של מזרח התיכון ועל המזרח יום התיכון, אנחנו רואים שיש לנו כמה שחקנים, יש לנו את יוון, יש לנו את רפובליקת קפריסין, אבל טורקיה לא מכירה ברפובליקת קפריסין. צפון האי נכבשה נכון. על ידי טורקיה, ויש לנו שם ישות שלא מוכרת על ידי אף מדינה בעולם בשם רפובליקה הטורקית צפון. צפון קפריסין, והטורקים פשוט רוצים גם להעניק מהעוגה הטעימה הזאת גם לקפריסאים הטורקים. אז בסופו של דבר, ברגע שאנחנו מוציאים מפה איזשהו צינור, ושולחים את הצינור לקפריסין, אז הטורקים אומרים, רגע, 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 אנחנו גם רוצים לאכול מהעוגה הטעימה הזאת, אבל אנחנו אומרים להם, לא, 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 אנחנו לא, לא כל כך סומכים עליך, משום שאם תהיה לנו פה איזושהי הסלמה בדרום או בצפון, אתה עלול לסגור לנו את הברז. בסופו של דבר, בוא נגיד, יש לנו פה, נוצרה איזשהו מחנה משותף חדש בין מצרים, ישראל, קפריסין ויוון, והמחנה המשותף חוץ מגז זה העמדה האנטי-ארדואנית. בואו נראה שוב את המפה, כן. נראה את זה על, על גבי המפה. כן. למעשה טורקיה אומרת, אני לא מוכנה... להישאר מחוץ לחגיגה הזאת שאתם הולכים פה נכון, לחגוג לי עם כסף וגז. נכון. וברגע... ואז, היא, ואז היא עושה את ההסכם עם לוב, נכון? נכון. מה hier, אמור hier, לתת לה הסכם עם לוב בהקשר של צינור הגז שלנו? ברגע שטורקיה חותמת הסכם עם לוב, אז יש לה איזשהו בסיס בחוק הבינלאומי, וכתוצאה מכך, כשאנחנו מסתכלים, אנחנו רואים את טורקיה בצפון ואת לוב בדרום, אז לעומתם, כאילו, בנג... כנגד טורקיה ולוב, מי... מערב למזרח יש לנו את יוון וקפריסין. והשטח האדום שראינו זה בעצם ו... שטח שבכוח ההסכם הזה, בגלל שיש לו שתי מדינות, זה <אז> מים בלעדיים טורקיים. נכון, מה, <אז> מה זה אומר בלעדיים? מה זה אומר מבחינת זה... ה... הזכות הווטו שלהם, אז או, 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 הווטו או הווטו הטענה שלהם? שכל מדינה, אם היא שכל מדינה שרוצה להעביר משם איזשהו צינור גז, אה, או לעבור משם, אז הם צריכים לקבל איזושהי הסכמה. אז טורקים אומרים שהם לא... הם לא עומדים להותיר. אז זה כאב ראש לא קטן, אבל זה הרבה יותר עמוק. זה הרבה יותר עמוק, משום שזה גם נכנס לבעיה כאילו, עם היוונים עצמם. כי כשאנחנו מסתכלים על המפה, אנחנו רואים את האי-כריתים. Mm -hmm. ולפי ה, התזה הטורקית, לאיים אין להם מדף יבשת. כלומר, לאיים... אין להם מים טריטוריאליים שלהם. אין שראים. להם מים טריטוריאליים. אז כתוצאה מכך, הטורקים בסופו של דבר מרחיבים את ה... תזות שלהם, את הטענות של הריבונות שלהם מים האגאי לעומק לעומק מזרח ים התיכון, ובסופו של דבר הם חותכים את הרצף הטריטוריאלי הימי בין קפריסין ליוון. על רקע כמובן העימות ארוך השנים בין טורקיה ליוון. בואו נראה דברים שאומר כן. ארדואן כן. ממש בשבוע שעבר על ההסכם הזה עם לוב, שאמור לתת לו זכות בלעדית על רצועה במזרח הים התיכון. <אז> hem de Türkiye'nin hakkı korunmuş olacak. Türkiye aleyhine tek taraflı adımlar atılmasına izin vermeyeceğimize açıkça ortaya koyduk. As hu hu gam hu gam besopofel atomekh beretorika shelo bemasim hu gam sholeh lesham eta tsiah turki albas spinot krav shtei spinot sismiot sne spinot kidukhim efu osetse bezor רפובליקת קפריסין. זאת אומרת, ראינו בדיווח גם שהיה בערוץ 13, הם ממש... ספינה טורקית, נכון. פשוט גירשה ספינה ישראלית ליד קפריסין. נכון, אז לפי דעתם, הספינה הישראלית, מזווית הראייה שלהם, נמצאת במים הטריטוריאליים של רפו... רפובליקה הטורקית צפון קפריסין. כן, כי הם לא מכירים הרי את רפובליקת קפריסין. אז יש פה איזשהו אזור של סכסוכים, וישראל גם נמצאת, ובסופו של דבר, הגז הטבעי בס... ב... בעצם שובר את... כן. כל הכללי המשחק בקפריסין, בשאלת קפריסין, כן. זה מחליש את הטורקים ברמות. אני אגיד לאור הבמאי שלנו שאני חולה על מפות, אם הוא יכול להראות לי שוב את המפה, אני... אני... <laughs> או, עכשיו קל לי, עכשיו נרגעתי, הרגעת אותי. <laughs> תגיד, עד כמה כן. בסופו של דבר יש פה חשש לגלישה לאימות? עד כמה ארדואן אומר, חברים, יש לי הסכם בינלאומי, אם אתם נכנסים לשטח האדום... אני, אני יורד. הוא יכול להטריד קודם כל, אבל אני גם רוצה לומר לך משהו. הוא גם מכין את התשתית בחברה הטורקית. כשאנחנו מסתכלים לכל מיני סרטונים, או ליתר דיוק התרבות הפופולרית הטורקית, אנחנו רואים את כל מיני סרטונים של מדע בדיוני, כן? אז מלחמה עתידית בין ישראל לטורקיה, איפה זה עומד להתרחש? במזרח ים התיכון. יש אפילו ספרים, כאילו, על התסריטים האלה. בסופו של דבר, הטורקים חושבים שהיוונים, הקפריסאים והיוונים, משתמשים במדינת ישראל כסוג של מגן מפני טורקיה, כי לישראל, מן הסתם, יש את הכוח הפוליטי, וליוונים אין. דוקטור חי איתן כהן, ינא רוז'ק, המון המון תודה על השיחה הזאת. אני מאוד מודה לכם, תודה. ונקווה שיירגע. אמן. תודה. עכשיו לעניין אחר. התפרצות